חילונים, מחופשים, כולם ביחד רוקדים, כולם ביחד שרים ונהנים ומודים לקדוש ברוך הוא. אבל העיקר למחרת יום הפורים, כיפורים כפורים. לא לשכוח. זה החשיבות של פרשת ויקל, שנהיה כולנו ממש ביחד. וכאן בעצם, אתם יודעים, השבת זאת שבת פרה. מסופר שפעם אחד בא לרב חיים קניבסקי, שמעתם ידידי, ורצה לקרוא לבת שלו, אני יודע, זה שם שירה, למה נולדה בשבת שירה. אמר לו רב חיים, ואם הייתה נולדת בשבת פרה, מה היית קורא? שבת פרה, היית קורא לה פרה? לכן הוא לא הסכים איתו כל כך בגלל השם של השבת, לקרוא שבת שירה. לא, הוא אמר לו שיקרא לה שרה. לכן אמר לו שרה, כן, בלי יוד, אם כבר בלי יוד, נכון מאוד, כן. כאן, תראו, כשקדוש ברוך הוא בא, ואוסף את כולם על שבת קודש. מה כתוב בסוף פרשת כי תישא, מעשה העגל? מה כתוב שם? משה רבנו הוציא את המסווה וקרן אור פניו. כאן יש גם רמז על התחפושות. שלא הכירו אותו, יסיר את המסווה, שהיה על פניו, בדיוק באותה פרשה זה יצא, מאוד מעניין בפורים. אבל חז"ל אומרים, אינו דומה מאור פניו של האדם ביום חול ליום השבת, ויברכהו, בירך אותו בפנים זוהרות, בפנים מאירות בשבת. אינו דומה פניו של האדם, זה אדם אחר לגמרי. אז לכן מה כתוב? קרן אור פני משה, ומה הוא מצבע אותם פה? ששת ימים תעשה מלאכה על יום השבת. למה? כי הפנים מקבלות פנים חדשות באו לכאן, נפקא מינה גם לגבי 7 ברכות, כי השבת זה פנים חדשות, ופנים מהירות, שאי אפשר לתאר, והיו הרבה צדיקים שהיו להם פנים אחרות לגמרי, כמו הבאר מים חיים ועוד ועוד, שהיה גובע, והבגדים לא מגיעים עליו, בגדים של חול לשבת, והפוך, פתאום קיבל תמונה, זאת אומרת, פשט צורה ולבש צורה, ככה כל יהודי. פני שבת נקבלה, פני שבת, שמעתם? פני שבת, פנים של שבת נקבלה. אחרת לגמרי, תראו מה זה. אז משה רבנו מסיר את המסווה מאור פניו, כי קראנו אור פני משה. איפה, מתי? בדיוק בציווי של שבת. שיש שבת, עם ישראל פניהם קורנים. פני שבת חתן מביאים 2 אנשים, פנים חדשים. עכשיו אנחנו גם נבין איך השבת קשור גם לחתן וכלה. ומי שיש לו בעזרת השם שבת הזאת, שיש חתן וכלה, זה כל כך חשוב. ותראו את הקשר ביום שבת קודש. מסופר שפעם אחד בא לבעל שם טוב ולבקש ממנו ברכה. היה פרשת ויקל. אמר לו, אתה יודע מה זה ויקל משה? משה ראשי תיבות שבתי בלזעוק. ויקל הוא רפואה קרובה לבוא. יודקה, שזה הקדוש ברוך הוא נותן את הרפואה. בזכות השבת הזאת, גם ויקל גימטריה מקווה. בוודאי. משה ראשי תיבות שבתי מלזעוק. ויקל, יש בזה אותיות ורפואה קרובה לבוא, מאיפה? מהקדוש ברוך הוא, אין נרפן עליו. שהשם משפיע את הרפואה ביום השבת.